כשהבית מאורגן ומסודר, החיים נראים הרבה הרבה יותר טוב. אני תלמור אלימלך, יש לי עסק לסידור בתים. אני מסדרת ארונות מטבח, מזווה, מחסנים, ארונות בגדים, חומרי ניקיון, תרופות, ממיינת וזורקים מה שעבר התוקף. תמיד אהבתי לסדר בתים, זה התחיל מגיסות, חברות, משפחה, וזה היה התחביב שלי, ובזמן הקורונה מאוד רציתי לפתח את זה, ועכשיו עם בוא המלחמה, אמרתי שזו תוכנית שאני חייבת להוציא מהמגירה, והתחלתי לעבוד על זה. כשאני רואה ארון שהוא לא מסודר, זה בלגן בעיניים. אני מאמינה שסדר בארון זה גם סדר בחשיבה, בחיים, בהתנהלות הכוללת בחיי היומיום. כשאני מגיעה לבתים, אני מביאה איתי פתרונות יחסון, שעוזרות לי לשים כל דבר במקומו, והם שומרים על הסדר לאורך זמן. הלקוחות שלי זה כלל אוכלוסייה, זה משפחות, זה גם רווקים, רווקות. אני באה ופשוט מאפסת להם את הבית מחדש, והבית נהיה מסודר. החיילים של תלמור. תראו, זה כיף, הכל מסודר. אין נוח כזה. אני מזמינה את כל מי שרוצה סדר בבית ליצור איתי קשר. אני מגיעה והבית מסודר.